Olha, Gera. Tis for him, that's my lily. אבל נורא סיסי מודולת סיסגר יש הסמרי לבי. אה, הוא יודע, איך התחילת שמרי לו? תאווידם בו, לזה הוא פצחינס הרד, כלום, זה, מה זה הוא פצחינס? תאווידם בו, לא נתקיד עם מבחינת. נצר ממץ עונה במעט שעה, איסה, אוקיי, שעה, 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 אין לה פאזה גם מושתבה, אז חלה. חנגוני, סופטטה, כל הפעמים.